לא המתים יהללויה. ולכן, אם אין 10 חוץ מהצדיק שנמצא בקבר, לא עושים מניין. לא עושים מניין. אין לזה מה לזה. בסדר? זה עד כאן זה. מה קורה רבותיי שהעשירי שמגיע לכאן, מגיע לכאן אחד שהוא מחלל שבת בפרסיה. מחלל שבת בפרסיה. אתה בשבת בבוקר עומד בחוץ, לא יודע, כולם החליטו לנסוע על ההורים, החליטו לנסוע על העניינים, ברוך השם שפה זה לא כל כך מציאותי, אבל אין, 9 אנשים. שולח את הריטווה החוצה, הריטווה רואה שם איזה מישהו מגיע עם מסע בופר והסיגריה, אומר לו, אחי, מה אתה מחפש? אומר לו, אני מחפש עשירי למניין. בוא כפרה עליך, בוא אני אשלים לך, בוא כפרה, בוא אני אכנס. מה נכנס לך נכנס, סוגר את הסיגריה, זורק, בוא'נה, הוא יהודי, מה, אני... לא יכול. חלל בפרנסיה, לא בסדר. אתה לא יכול לענות אותו לתורה. איך הרב? לא מצרפים רגע. דבר שבקדושה. זה הנוסח בשולחן ערוך. אתה מדבר לתורה, הוא מדבר אל העלייה לתורה, מה עושים באמת בכזה מצב, הוא אומר לך, נגיד יש פה אחד משהו מדהים, השבת גם הוא הגיע, יש פה אחד משהו מדהים, הוא מגיע פעם באיזה כמה חודשים, לברך הגומל, זהו, מגיע לכאן, לא יודע מילה וחצי מילה, אני מביא לו סידור, אני מביא לו חומש, אני מביא לו עניינים, זה, אני רואה אותו תמיד, הוא מגיע, מחכה שאני אתן לו לברך הגומל, ברך הגומל, מחכה שנייה, לא רואים אותו, נעלם. זהו, זה מה שהוא עושה. לא כלום. אשרף, התחלה יפה. עכשיו, אם יש לך 9 ואת הבן אדם הזה. 9 והעשירי שמחלל שבת. מה אני עושה? מה אני עושה? לא מצרפים אותו לשום דבר שבקדושה. זה לתיקון ערוך. מה זה? כמו התקדשי לי על מנת שאני צדיק. אולי הוא רואה בתשובה כבר והוא כבר צדיק. אז תראו, בתפילת ערבית שאין בה חזרה, מקלים הרבה יותר, בתפילת ערבית. אבל בתפילת מנחה וכדומה, חשוב, תתפלל חזרה אחת. איזה חשוב, מה עושים? תתפלל, בפועל, בלי חזרת השץ. לא עושים חזרת השץ. מקבלים אותו, כי יש דעה שאומרת שעצם זה שהוא בא לבית כנסת וזה, הוא עושה עכשיו ערעורי תשובה. עכשיו, אני לא אקבל אותו, לצרף אותו לחזרת השץ, וגם אם הוא אומר קדיש, אני רואה שהוא בא להגיד קדיש, בא אחד כזה, עכשיו הוא אומר לך, תשמע, אני צריך להגיד קדיש על אבא. אומר לך, אני רוצה להגיד קדיש על אבא. הוא מחלל שבת בפרסיה, הרגע קיבלת סיגריה בכניסה בשבת, והוא רוצה לבוא להגיד קדיש. חייב עוד מישהו שיעמוד, בן אדם שרואה, חייב שיעמוד איתו ויגיד את הקדיש. כן, למה אם לא, ספק אם הוא הוציא ידי חובת הציבור. ספק. אתה יודע כמה פעמים בבסיס, עכשיו התחלנו לעשות מניין במקום מסוים, לפעמים אני לא יוצא לפגישות וזה, אני קובע אותם רק בשביל להספיק את המנחה. ופתאום חסר לנו, ואני מחפש אחד לימול. בוא, אתה יודע, אחד עם דופק ונאורי. יפה, שם מה תעשו? חזרה אחת. שם חזרה אחת. כאילו, לחש, רק לחש, כולם בלחש בכל, עד הקדוש. אתה יכול לעשות קדושה. בלי חזרה. אני חושב שמלא אנשים לא בקיאים בזה. אבל, תראה, אצלך בבסיס יש טעמים יותר להקל, במקום שהאנשים שהם לא שומרים שבת ובכל זאת מצטרפים למניין וזה, לדון אותם. שומרי שבת להערכתי, כאילו, מתוך 10 יש רוב של כאילו דתיים. אז זה אחד הבעיות, זה עדיף לעשות חזרה אחת. עדיף לעשות חזרה אחת. עדיף לעשות תפילה אחת, ולא חזרה של כל הברכות, ושיענו, אמן. זאת אומרת, אבל יש דבר שנקרא להקל בשעת הדחק. סתם דוגמה, אתה עכשיו מגיע למדרשייה. נגיד, סתם דוגמה, אנחנו היינו במדרשייה. לפעמים זה היה מצב שאני הייתי היחיד ששומר שבת, וכל התלמידים שאיתי, מתחזקים, אף אחד לא שומר שבת עדיין. כולם ככה באים לשיעורים. והם אומרים, הרב, תעשה לנו ערבית. הרב, רוצים להתפלל. הרב, רוצים שחרית. הרב, רוצים מנחה. מה הדין? פה אנחנו כן נעשה איתם. למה? קודם כל אנחנו מרגילים אותם, מחנכים אותם לזה. ועצם זה שהם רוצים להתפלל איתך, זה כבר מעיד עליהם שהם רוצים לעשות תשובה. רק איך אומרים, כשמגיע שבת והם עוד פעם מחללים, הוא אנוס. הוא כבר, מה שנקרא, יצא מגדר כן, שקוע בזה. כן. שבעה לא תמיד אנשים דתיים. נכון.
מה, הם לא נחשבים בתוך המניין? אם כולם מחללים שבת, לא. אבל אתה לא הולך לעשות בדיקה. יש מחלל ויש מחלל. לא, מחלל שבת בפרסיה או בפרסיה זה בעצם זה שעכשיו יורד לאוטו, מניע את האוטו. לא מחייב. לא מחייב. לא מחייב, זה שהוא יורד לאוטו. ביחד או האוטו במצטבר? אחי, אתה לא צריך ביטחוני לכל אחד שנכנס. במצטבר. אבל עכשיו אתה אומר, אבל הרב לא שלא עושים, לא שבשירה יגיד לו בעל המקום, עצור, לא עושים, יעשו, אבל זה לא עולה. הם מכירים את החוקיות, הנה עכשיו. זה לא עולה, להלכה זה לא עולה, כן. לא שלא עושים. הרב, אבל אם לא. אתה לא עושה תחקיר ביטחוני, אבל יש כאלה שאתה יודע מה, אתה לא יודע מה. יש לך שכן, אתה רואה אותו פה ממול, אתה רואה איזה, הוא פתאום נכנס לבית כנסת. כולו זה, אבל שאין שבת, אין ערכים, אין דברים מינימליים של פחד ביראת השם. כולה חשופה שבעל השבעה, אתה מבין, אתה נרתע, אבל אתה עושה מקדיש, רק הוא לא עולה. מה, תגיד לבעל השבעה, אנחנו לא עושים שבעה? תגיד לו. לא, תגיד לו לעשות קדיש. עושים קדיש, איפה הוא לא יעלה הקדיש. תגיד לו, לא שלא יעלה, אני אשתדל לצרף איתו אדם כשר שיגיד את הקדיש. אדם כשר שיגיד את הקדיש, בסדר? עכשיו שימו לב, בן אדם מגיע למקום, אני אספר לכם סיפור, יש לי חבר, קוראים לו הרב אמירם קזיוף, הוא בחדרה מרצה בארגון שנקרא חפץ השם, הם עושים לקרב את הרחוקים וכל העניינים, הם עושים חנוכות בית, ובן אדם מקיש באינטרנט, אני רוצה חנוכת בית, שישלחו לי רב, הם שולחים להם את הרב אליו, לא, הם מארגנים את 10 אנשים, ויום אחד הוא הגיע לאיזה הרצאה בפתח תקווה, וההרצאה הזאת בפתח תקווה, הגיע בן אדם, הוא הגיע שמה, הוא היה איזה 5 גברים ועוד איזה 10 נשים. אז אמרו לו, תראה, עוד לא כולם הגיעו וזה, אולי נעשה בינתיים ערבית. אמר להם, בשמחה, נעשה, אבל אין מניין. פתאום קם לו שמה אחד, אמר לו הרב, מי אמר שצריך רק גברים? מה, נשים לא מצטרפות? ככה אמר לו, נשים לא מצטרפות? אז הוא קלט איפה הוא נכנס פה לרפורמים. הרפורמים הזה, אז הוא קלט את זה, אז הוא אמר לו, תשמע, אם כבר אנחנו מתחילים ככה, כי הרי מה זה הרפורמים? הם לא מאמינים בתורה שבעל פה, הם מאמינים רק בתורה שבכתב. אז זאת אומרת, כל מה שחז"ל אומרים, ונקדשתי בתוך ישראל, כל מה שאנחנו לומדים, זה בשבילו לא. הם טועים בגדול, כי התורה כשלעצמה היא לא מובנת. התורה בכתב היא לא מובנת. בלי התורה שבעל פה, אין לך דרך להבין את התורה שבכתב. אז זאת אומרת, בן אדם שכופר בתורה שבכתב, הוא כופר בכל התורה כולה, כי הוא לא יודע לאיזה. ואיש מפתח ביתו, אל תצא לא תצא עד בוקר. אז לפי איך שומרים שבת, כל ליל שבת לא יוצאים מהבית. הבנתם? זה, לא תבערו אש בכל משמעותיכם. הם לא מדליקים אש, אבל הם נוסעים באוטו. הבנתם? זאת אומרת, אם זה חשמלי בכלל, הוא אומר כך. יש כאלה שאומרים בכל מושבותיכם, הם נשארים במושב שלי, אבל במושב אחר אני יכול. כן, עוד יותר, זה לא ידענו. אז הוא אמר להם, רגע, אם אתם כבר באים איתי ככה, אז מי אמר שצריך מניין? בכלל, אם כבר לשיטתכם, אתם אומרים, הם מצטרפות, לא מצטרפות, מי אמר שצריך מניין? לא כתוב בתורה שתעשו מניין, נכון? זה הכל אנחנו לומדים מתוך תורה שבעל פה. אז הם אמרו לו, מה זה מי אמר שצריך מניין? ככה אנחנו יודעים, מקובל שצריך מניין. אומר, מי אמר לכם את זה? אמרו לו, הרב שלנו. אמר להם, תשמעו רגע, הרב שלכם אמר שצריך מניין, אבל אמר שנשים מצטרפות מניין. הרב שלי, שזה משה רבנו, הוא אמר שצריך מניין, אבל שנשים לא מצטרפות למניין. למי אני אאמין? לרב שלכם שמחבק כל היום את הבנות ועניינים ומעלה אותם לתורה? או שאני אאמין לרב שלי, למשה רבנו? תחליטו למי אני אאמין. אז הם ראו אין עם מי להתווכח, אמרו לו, טוב, בסדר, חכה, אמר להם שם כמה מילים וברח משם. ולכן אנחנו צריכים... הוא לא יכול להיות במניין. כן, הוא לא יכול להיות במניין כזה, יפה מאוד, וזה ההלכה שלנו. בן אדם שמגיע למקום שהוא יודע, לא יודע מה, פתאום איזה קרוב משפחה, פתאום זה, הוא רואה, יש פה 6-7 רפורמים. והם 4 יהודים כשרים. לא יכולים לקיים שם מניין, הם צריכים לקום ולצאת. צריכים לקום וללכת. אם המניין הזה הוא הברירה האחרונה למניין להיום. אין, התפלל יחיד. היה סיפור כזה עם הרב מרדכי אליהו, שמעו, סיפור מדהים. הרב מרדכי אליהו יום אחד היה בחוץ לארץ, באחד המסעות שלו, של זיכוי הרבים, הם הגיעו לשם לאיזה בית כנסת, והם היו 8 אנשים. הם היו 8 אנשים, לידם היה בית כנסת רפורמי.
הבית כנסת רפורמי, כמובן פתוח משבת לשבת, ובבית כנסת רפורמי היה שם את המנקה. היה שם את המנקה, והיה שם את הרב של הבית כנסת, כאילו הרב, האחראי, לא יודע מה. אז הרבי, כן, בדיוק. אז באו לרב מרדכי אליהו, אמרו לרב, זה מה שיש פה וזה. אמר להם, לא, תדאגו עוד אחד, לגבי המנקה, תשאלו אותו אם הוא רוצה להשלים מניין. אז באו למנקה, אמרו לו, אתה רוצה להשלים לנו מניין וזה? אמר, בשמחה. אז לקחו אותו והביאו עוד אחד עשירי. שימו את המניין, התפללו, הכל. אז בא הרבי ההוא לרב מרדכי אליהו, אומר לו, רבינו, אני מאוד כועס עליך, למה אתה עושה ככה? מה, אני לא מצטרף במניין, הלכת מחפש עוד חצי שעה, היית קורא גם אותי. אמר לו, תשמע, אי אפשר, אתה יודע, רפורמי, אתה כופר בתורה, אי אפשר לצרף אותך. אומר, ומה עם המנקה פה? למה אותו כן צירפת? הוא אומר, הוא עושה את זה בשביל פרנסה. הוא לא, זה לא האג'נדה שלו. הוא אומר לו, רבי, אני אגיד לך גם באמת, גם אני עושה את זה בשביל פרנסה. אמר לו, כן, אתה אבל בפרנסה כזה עדיף שתפשוט נבלה בשוק. כן, אבל הוא מנקה, בדיוק, אבל הוא מנקה. זאת אומרת, הרפורמים עצמם, הם לא מצטרפים למניין. וגם כל אדם שהוא כופר, אפילו לא רפורמי, הוא לא רפורמי, אבל הוא כופר בתורה, בתורת משה, וזה, כן, הוא בן אדם שהוא, אתה יודע, אתה תמיד מדבר איתו, הוא תמיד לך, וזה, ופה, ושם, ואיפה היה אלוקים בככה, ואיפה היה אלוקים בככה, הוא כרגע עומד במצב שהוא לא יכול להצטרף למניין, אבל איך החבר שלו שמחלל שבת בדיוק כמוהו, וכולי, הקלנו, צרף אותו לערבית, הקלנו לדון אותו, מה הדין? הוא לא עושה להכיס. יפה, אותו אחד, איך אומרים, יש הבדל בין בן אדם ששקוע בתאוות שלו, לבין בן אדם שהוא מתרץ, למה הוא עושה מתרץ יותר גרוע, למה? כי כביכול אותו אחד, הוא אומר לך, תשמע, אני יודע שזה לא בסדר לחלל שבת, אני יודע שזה לא בסדר לעשות כך וכך, אבל קשה לי. אז אותו אחד, הוא אנוס בידי יצרו. יש לו מצפון, הוא הרג את המצפון, יפה מאוד, ואותו אחד, לכן הוא לא מצטרף. אין יעקב, רבותיי. בחב"ד פה, אני חושב חב"ד הפרחים. כן. מי שילמה לו מניין? החבר מועצה זה שהיה אנטי דתי, יצחק לב? הוא דווקא בסדר נראה לי, לא? קראו לו להשלים מניין. כן? לא דתי. לא יצחק קשת? לא קשת, לב. הוא חילוני. כן, טוב, יאללה, עכשיו רבותיי, אנחנו בעין יעקב. חבר'ה, שבוע שעבר למדנו סודות. אם אתה מזיק את הניצוץ או אתה מפוצץ אותו. כן. אבל אם אתה חילוני והולך להיות ראש עיר, אז אם אתה לא דואג לילדים שלך בבית, ישמרו שבת. אנחנו באמצע קט"ז. אנחנו באמצע קט"ז. אבל תשמע, תדע לך שיש רבי מרדכי, תדע לך שיש כאלה, לעיר ולא לילדים. תדע לך יש כאלה רחוקים מתורה ומצוות, אבל יש להם כבוד לתורה והמצוות וערכים טובים, הרבה יותר מכאלה שהם דתיים בעצמם ומזלזלים. זה כמו שהיו נשים שאתם יודעים, לכתחילה אישה תלך לרופאה ולא לרופא. למה אישה תלך לכתחילה לרופאה? כי רופא שהולך לעסוק במקצוע של גניקולוגיה וכדומה, זה אומר עליו משהו. זה לא, מה, חסר רופאות שיבואו ויעסקו בדבר הזה? אחד רופא שעושה כזה דבר, אז יש לו איזה גדר של סוטה קצת. מצא לו מקצוע. אז באות נשים ומה אומרות? אני רוצה ללכת לרופא, אתה יודע למה אני רוצה ללכת לרופא? כי הרופאות הן לא עדינות. ככה אמרה לי אחת אישה, למה? כי הרופאה, היא באה אליה, הלו, זוזי, את אישה, אני אישה, מה את בלבלת בשכל? יאללה, תבין? הגבר הוא כביכול יותר עדין, אז הן מפחדות שלא יהיה להם כואב, שלא יהיה להם זה, כי הוא לא אישה, הוא לא אישה. להבדיל, על המשקל הזה, אבל חס וחלילה, כן, אין יותר, עדיף קצת להתאמץ, ללכת לרופאה, אין יותר. אבל על המשקל הזה, לפעמים יש כאלה שכיוון שהם כבר בתוך הדת, אז הם כבר לא מרגישים את הערך של הדת. בן אדם ששוחה באור, אנחנו עכשיו פה לא מרגישים הערך של כל מנורה.
אבל אם פתאום מורידים את החשמל, ואני מצליח להדליק לך איזה מנורה אחת, או שתי מנורות, אתה אומר, ברוך השם, אפשר לקרוא בספר, הסתבח שמו איזה מנורות טובות, איך המנורות מאירות לנו, אתה תאריך את האור. נכון? אותו רעיון, הרבה פעמים כאלה שהם בחושך, הם מעריכים את התורה והמצוות הרבה יותר מאלה שבאור. ולפעמים אתה תראה אפילו גויים מהצד, שאתה תראה הם עושים כבוד. עושים כבוד מאוד גדול לתורה והמצוות. יפה מאוד. רבותיי, אנחנו באמצע פסקה קט"ז. באמצע פסקה קט"ז. איזה עמוד מישהו שם פה זה... איזה עמוד? תן לנו רגע, הנה פה, קי"ד, קט"ז, הנה פה, רגע, הנה, פה, אמר רב זורטרה בר טוביה, 158, 158 רבותיי, אנחנו שיעורים קודמים דיברנו כל מיני סודות, גילה לנו כל מיני סודות, רבי יהושע בן לוי, גילה לנו שסך לו סמי, בא ודיבר איתו ונתן לו כל מיני עצות להינצל מנזקים, להינצל מכל מיני נזקים. זוכרים? דיברנו שבן אדם שהולך להלוויה או לבית הקברות, שלא יסתכל בפני האנשים שם. שהאדם, הסתמת את זה למחרת? הרב בועז, אני עומד בזה, אומרים לי, מה יש לך? בוא, אני אומר להם, לא, תכף, אני קבלת פנים, מה אני אגיד להם? כן. פתאום אני בצד. אומר להם, אני קבלת פנים, אני המארח. יפה. אני אשמור בתוך בית העלמין. כן, המארח, איזה מארח, בלי עין הרע. אני מסתובב ככה, זה לא שלי, זה אני מכבד את חמים. כן, כן. אני עושה ככה. רגע, יש פתקים שם VIP, עניינים. התקשרתי לעצמי. כן, כן, כן. יפה מאוד, יפה מאוד. אתה ניצלת. זה היה המטרה. אתה ניצלת, זה היה המטרה. המטרה היא... רציתי להציל גם את אבא שלי. המטרה היא, אמרנו בשיעור הקודם, למה אנחנו שמחים בתורה הזאת? כי התורה הזאת זה לא חוק. זה לא איסור תורה. זה לא איסור תורה, זה סודות שהתורה מגלה לנו איך לא להינזק בעולם. יש כל מיני חלונות שכביכול יש רשות למזיקים לגוע בבן אדם, וברגע שאני לא נותן להם פתח בחלון הזה, אז אוטומטית אני הצלתי את בשרי, הצלתי את עצמי. ולכן אנחנו אוהבים את התורה הזאת ומחבקים אותה ומנשקים אותה, ואת ספר התיאוריה וספר החוקים של מדינת ישראל, אנחנו לא מחבקים ומנשקים, גם אם אנחנו אנשי חוק הכי טובים בעולם. וישרים ככה עם החוק ואוהבים את החוק. למה? כי החוק בעצם מחייב אותך. אומר לך, תשמע אדוני, אם אני אתפוס אותך שעברת באדום, אני אתן לך דוח. אבל התורה היא לא ספר חוקים כזה, התורה היא ספר שמציל אותך, אומר לך, תשמע, כל פעם שתעבור באדום מחכה סמי טריילר. אני ממליץ לך, אל תעבור באדום, כדי שלא תיפגש עם סמי טריילר. הבנת? זה הכל. אז לכן כל עצה שאנחנו מקיימים בחז"ל, כל מצווה שאנחנו מקיימים, מה אנחנו בעצם עושים? אנחנו בעצם מצילים את עצמנו. התורה הזאת זה GPS שאומר לי איפה לפנות, איפה לא לפנות, איפה ללגוע, איפה לא לגוע, איפה לאכול, איפה לא לאכול, איפה לשתות, איפה לא לשתות. זאת אומרת, התורה הזאת היא מכוונת אותנו. היום... כן. אין פה לא איסור וגם לא מצווה, זה טיפ שבעצם שהרב יהושע קיבל, נכון? הוא סמי בכבודו בעצמו, אמר לו, תשמע, יש לי עבודה. אז יש את העבודה המרכזית שאני מקבל תשדורת מלמעלה, ואומרים לי, תשמע, לך תביא את פלוני, לך תביא את אלמוני, אבל יש לי עבודה אחרת גם. מה העבודה אחרת? שאני יושב בטל בין המשמרות, מה המשחק שלי? מה זה? אני אוהב להזיק. אז אני הולך לבית הקברות, מטייל בין אנשים, יושב להם על הכתפיים, נדנד רגליים, כמו שאמרנו שיעור שעבר, ובן אדם שעובר, אני רואה בן אדם שלא נטל ידיים שחרית, אני מנסה לתת לו מחשבות שיטול ידיים למישהו אחר, של הבן שלו, או לכל דבר אחר, שעדיין לא נטל ידיים, ומי שנטל ידיים ממי שלא נטל ידיים, שם יש לי חלון. הבנת? אני מחכה בחלונות, איך אומרים? זה השאלה שלי, אין פה לא מצוות, אין פה לא תעשה ואין פה מצוות תעשה. נכון. אין פה בכלל מצווה. כן. ואנחנו יודעים שבכל נזק שבא לעולם זה רק מחטאים. אין פה חטא, אין פה משהו שאתה יכול לבוא ולהגיד, איך בדיוק יש לו את הרשות בכלל, לסם? זה מה שמעניין. כי התורה חייבה אותך שאתה קם בבוקר ליטול ידיים, קודם כל לפני שאתה עושה פעולה מסוימת. סתם דוגמה, לקחתי את הדוגמה הזאת. והתורה גם אמרה לך לא להסתכל בפני אישה.
אז ביום יום, אם חטאתי וזה וזה, זה עדיין לא ייתן לו רשות באותו רגע להזיק. אבל כן, כל דבר, עם כל העבירה שהיית עושה, אם זה היה נותן רשות באותו רגע להזיק, כולם היית רואה אותם עם גלגלי וספה, היית רואה אותם על הראש. היית רואה אותם צדיקים, תאר לך בן אדם היה מדליק את האוטו בשבת, מתפוצץ, חבר שלו היה מדליק למחרת. נגמר, אין בחירה. זאת אומרת, גם כשעושים חטאים, אבל פה, בנקודות האלה שהוא גילה, תשמע, באותו רגע כבר יש לי שליטה עליו. אני לא צריך ללכת ללמעלה על קטרג, להגיד, חבר'ה, תנו לי את המפתחות. הטומאה שם גדולה, בדיוק. אני רוצה לספר משהו שהציבור ישמע, וגם לרב, בהזדמנות הזאת, הילד שלי לא ישן שבוע. בוכה, צעקות, לקחנו לרופא, לא היה שום דבר, לא ידעו כלום. הוא הלך לגן, הוא בגן של הרבנית זיגדון. היא מספרת, היא מתקשרת לאשתי בשעה 12, אומרת, תקשיב, הילד לא בוכה, לא הפסיק לבכות עד שעה 11. לא רציתי לומר לך כלום, אמרתי, אני אנסה להרגיע אותו. נטלתי לו ידיים, הילד נרדם. מאותו יום אנחנו נוטלים לילד ידיים, הוא לא רק לא בוכה, הוא רק ככה. וואי. הוא לא בוכה, היינו מחכים לו טיפול, הוא היה צועק. בנטילת ידיים, אני לא עקב, מישהו נולד, בכלל לא נתנו, אנחנו גם הבנות שלי, עוד שנה, שנתיים, בוא, זה לא כל בוקר נטילת ידיים, אין את הטקס הזה. הוא ספציפי לא נתנו לו, הוא לא הפסיק לבכות, הוא לא היה רגוע בכלל. הרופאים לא ידעו מה... לפני כמה שנים הבאנו למדרשייה שלנו, דוקטור זבולון רביוב קוראים לו. הוא היה עם דוקטור אריק נווה וכל החבר'ה האלה שהם הביאו את המצלמות של העילות לארץ. הם היו עוסקים ברפואה בכלל, רפואה סינית, והמצלמות של העילות שהם גילו שדרך הצ'קרות של הבן אדם, שאם הצ'קרות סגורות שום מחלה לא יכולה לפגוע בו, לעומת זאת אם הן פתוחות, או אם הוא עבר דברים, הוא אמר לנו שם דברים מדהימים, הוא גילה על אנשים, סתם דוגמה אחד התלמידים שלנו, הוא אמר לו אתה עברת צרה מאוד מאוד קשה השנה, הוא לא מכיר אותו, שתבינו, הוא לא מכיר אותו, לא כלום, הוא אמר כן, ואנחנו יודעים כולם, אבא שלו נפטר באותה שנה, הוא ממש ראה דברים על העילות של הבן אדם, חיבר אותו למצלמה, משהו מדהים, אז הוא אמר לנו תראו אני לא נוגע במצלמה, לא כלום, תראו רק מה זה נטילת ידיים. הוא הראה לנו שם מלא דברים, טלית, תפילין, מלא דברים, איך זה משפיע על העילה של הבן אדם. הוא נתן לנו את הדרגות של העילות. אתה רואה את העילה שלו. אתה רואה את העילה במסך? אתה רואה צבע. יש לכל בן אדם, לכל בן אדם יש אור המקיף. לכל בן אדם בקבלה זה מובא אור המקיף. והוא הראה לנו שמה, הוא הביא את המחשב, זה כמו כף יד, יש לו חיישנים על כל האצבעות של הבן אדם, כמו מכונת אמת כזאת נקרא לזה, ומצלמה, שהיא ממש, המצלמה היא מתרגמת גם מה שהיא רואה בחיישנים, וגם מה שהיא מצליחה לצלם, היא מתרגמת את העילה שסביב הבן אדם. ועכשיו כל בן אדם, הגיעו למצב שהם ידעו לזהות תפילין פסולות. תפילין פסולות או תפילין קשורות על הבן אדם. הבן אדם הניח תפילין, בדקו, ראו אם התפילין קשרות או לא, משהו מדהים. הדברים הזויים. ואני אזמין אותו, בעזרת השם, אני רוצה אולי להזמין אותו. לא, זה מזכיר יקר מאוד. אני רוצה לראות את השאלה שלי בפלוס או במינוס. עכשיו, מה היה איתו? לא בחשבון. הוא בא לאחד התלמידים שלנו, שלומי, אמר לו, שלומי, אמרת, תבוא למצלמה, שם אותו על המצלמה, אמר להם, תראו, אני לא נוגע, אני יושב פה בצד, אתם תראו בעצמכם מה זה. ואמר לו, תניח את היד על הזה, אמר להם, ראיתם את העילה שלו? תזכרו. היה איזה צבע צהוב, לא זוכר, משהו כזה, צהוב, כתום, ראינו את העילה שלו, זה דרגות מאוד נמוכות, צהוב, כתום. ואמר לו, לך תיטול ידיים, תחזור למצלמה, אנחנו ממתינים. הוא הלך, נטל ידיים, חזר, הניח את היד למצלמה, עלה באיזה 2 דרגות בעילה. 2 דרגות בעילה, בלי כלום, לא עשה כלום. נטל ידיים, 2 דרגות. עלה לכיוון ירוק, הכי גבוהה זה לבן. לבן זה הרב מרדכי אליהו. תראו, יש צילום שלו ביוטיוב עם המצלמה הזאת. הרב מרדכי אליהו, ביקשו ממנו להניח תפילין, הוא אמר להם, לא, אני לא יכול. זה כוונות, זה עניינים, אני לא יכול ככה להניח. אבל אם אתם רוצים, אני אתעטף בציצית. הוא התעטף בציצית, הוא הגיע ללבן. תבינו, להגיע לסגול, אצל הגויים, כן, אין מצלמה. להגיע לסגול, לא ללבן, להגיע לסגול, שזה אחד הדרגות הגבוהות, זה 8 שעות מדיטציה לבן אדם אחר, שלא מניח תפילין, לא כלום, הוא צריך לעשות 8 שעות מדיטציה, לסגור את הצ'קרות שלו ועניינים וזה, להגיע רק לדרגה הזאת. לבן אין, זה, חביבי, אתה צריך להיות
וזה רק עם הטלית הוא עשה. אני אביא אותו בעזרת השם, בעזרת השם, הנה זה משימה למרצה הבא, בעזרת השם. דוקטור זבולון רביוב, הוא היה, כל מי שרוצה מניח את היד על החיישן, הוא שם לך פה מסך, שם לך עניינים. הקלטות ביוטיוב, שנסיעה ארוכה באותו יום, שיהיה לי הרבה הילה. כולם פה עכשיו יודעים בדיוק מה העילה שלך. וואי. זה או שאני משמש דוגמה, או שפה אתם אותי חזרה או שיש כאלה שרשרת עם כל התנ"ך ומשפיע? לא יודע, מאיפה לי יודעת, אני לא צלם מילות, אני רק אומר לכם מה אני ראיתי. עכשיו שהוא בא לפה, תביא את הדברים האלה. אז עכשיו, לא יודע, נזמין אותו, נראה מתי הוא ירצה. כן. תראו, אתם יכולים להקיש ביוטיוב, תקישו ביוטיוב דוקטור אריקנה ודוקטור זבולון רביוב, אתם תראו, עילות, תכתבו עילות, פסולים, יופיע לכם. אולי יש שם גם צילום מהמדרשייה שלנו, אחד הפעמים שהוא עשה. בעלי לתפוס את המכשיר הזה? לא. זה... מכשיר עילות. הוא רשום, עילה מכל העילות, סיבה מכל הסיבות. זאת אומרת שכל סיבה... עילת העילות, סיבת הסיבות. זאת אומרת שכל סיבה שאדם בעצם מנח תפילין לא טוב, הוא מתפלל לא טוב, או שהוא... עושה לו זה. ברגילות שהוא מרגיש שהוא עושה אותו טוב, כן. אז העילה שלו בעצם... כן, יאללה רבותיי, בואו נמשיך, זהו, כן. כן. אם זה יכול באמת לבדוק להלכה למעשה לגבי נגיד מזוזה שאשכנזית. אנחנו לא נסמוך על זה להלכה למעשה, כי כל דבר של ההלכה למעשה זה תלוי רק בעיני המגיע. אני לא ידון את זה בזה, אבל זה כן נותן לך הרבה פרמטר. זה נותן לך המון פרמטר. היה איזה אחד סטודנט שלא משנה כמה זוגות תפילין הניחו לו, לא עלה לו העילה. והלכו ובדקו, לא יודע, תפילין כשרות, הכל כשר, והעילה של הבן אדם לא עולה. בסוף, אחד המתכנתים שם, אמר לו, תגיד לי, מחילה, כבודו, אני לא נעים לי לשאול אותך, אבל אתה בשירותים, אתה מקנח טוב? הוא לא מקנח, חפיף. הוא אומר, יש מצב, אתה הולך מתנקה, כאילו, אתה יודע, ככה טוב, אפילו מתקלח וזה, הלך, התנקה, שם תפילין, טלק, קפצה העילה. זאת אומרת, אתה לא יכול לדעת גם באותו רגע מה הפרמטר, אולי אותו אחד אתה צריך לדעת את כל ההלכות, כל העניינים, ואז לדעת, לראות שזה גם דוש לפני שבאים, כן. בסדר? אמר רב זוטרא, אז עכשיו היום אנחנו מדברים, רבותיי, היום הגמרא מלמדת אותנו על העניין, יש לנו הלכה שהיא הייתה יותר מצויה בחוץ לארץ. מה היה בחוץ לארץ? בחוץ לארץ היה אסור לאדם לצאת יחידי בלילה. כל אלה שגרו בחול, תשאלו את ההורים, את הסבים, את הסבתות, את כולם, הם יגידו לכם שכשהם היו יוצאים בלילות, הם היו רואים דברים, הם היו יודעים על אנשים שמתעסקים עם כישופים, היה הרבה חיות רעות, היה הרבה שינדלתים שמסתובבים ביניהם, היה הרבה דברים, בתים בחוץ לארץ, בלי מזוזה, מתארים לך, תראו, כל הסרטונים שאתם רואים ביוטיוב על שינדלתים ועל רוחות ועל כל מיני כאלה, המשותף בכל הבתים האלה שזה בתים בלי מזוזה. ובחוץ לארץ יש טומאה גדולה, טומאת ארץ העמים, ושם יש חיילות ועניינים. לכן אמרה לנו התורה, אל יצא אדם יחידי בלילה. אבל בן אדם רוצה להגיע לשיעור, בן אדם רוצה ללכת לפה, בן אדם רוצה ללכת לשם, אז אמרה הגמרא עצות. מה אמר לה עצות? אמר רב זוטרא בר טוביה, אמר רב, אבוקה כשניים, וירח כשלושה. איבאיה להו אבוקה כשניים בהד דידה, או דילמה אבוקה כשניים לבר מדידה, תשמע וירח כשלושה. היא אמרת בהשלמה בהד דידה שפיר, אלא היא אמרת לבר מדידה 4 למה לי, והאמרמר לאחד נראה ומזיק, לשניים נראה ואינו מזיק, לשלושה אין נראה כל עיקר, אלא לאו שמע מינה אבוקה כשניים, בהד דידה שמע מינה. זאת אומרת, מה אומרת לנו הגמרא רבותיי? אומרת לנו הגמרא, ברגע שהאדם רוצה ללכת יחידי בלילה, אז אם הוא לבד, אם הוא נתקל בדרך עם איזה אחד מהשליחים של סמי, מה קורה לו? הוא רואה אותו וגם אותו אחד יכול להזיק לו. אבל אם הולכים 2 אנשים בדרך, הם יכולים לראות אותו, דרך אגב לרבי יוסף יש הרבה סיפורים כאלה ממרוקו, יכולים לראות אותו, אבל לא יכולים להזיק לו, כי הם 2, יש להם כוח. אם הם הולכים 3 בדרך, לא יכולים לא לראות אותו,
ולא להזיק אותו, והוא לא יכול להזיק אותם. הבנתם? 3. אז זאת אומרת ככה, אין לו 3, אין לו 2, הוא צריך לצאת. אומרת הגמרא, מה יעשה? ייקח אבוקה ביד שלו, ייקח לפיד, יפה, ייקח לפיד, ילך איתו ביד. אם הוא לוקח לפיד והולך איתו ביד, יש סיכוי שיראה כל מיני חיילות, אבל הם לא ייגעו בו, לא יוכלו לגוע בו. ואם יש גם ירח מלא, אם יש ירח מהיר, לא מעונן, לא מכוסה העננים, הוא כבר נקרא 3, הוא גם לא יראה אותם. רבי לידן היקר. זאת אומרת... אז כל מה שקורה בסרטים, מה שהירח מלא כל השטויות, זה דווקא הפוך. זה הפוך, בדיוק. בעם ישראל הכל הפוך, בדיוק. ה-13 זה המספר הכי טוב שלנו, אצלהם זה המספר הכי מפחיד. מי שהולך בחוץ לארץ צריך לקנות דירה, שיקנה דירה מספר 13. גם יעלה לו בזול, גם יהיה לו הרבה ברכה. הגויים לא ההפך, הגויים, מספר 13, יפה מאוד. חובות הלבבות, רבותיי, אני פשוט קיצרנו בשיעור הזה. קיצרנו, אבל למדנו שורה. כן, לא, קיצרנו בעין יעקב. יפה מאוד, רבותיי, איי, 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 איי. 46 שיעורים. איזה עמוד? אנחנו בעמוד, תפתח פה את הדף. אנחנו במילים וכאשר מחשבותיו ובגופו. מאחר שהוכחנו... אמרתי לך, אני קיבלתי ספר של חשוב בשיעור. כן, וכאשר מחשבותיו. בסדר? שין מם זין. שין מם זין. שין מם זין. טוב, מוכנים רבותיי? יותר מוסף זמני. אני אומר לך, אני 2 דקות בלב יוסף, העילה שלי יותר עלתה. וואי, ברוך השם, למקום פה השתבח שמו לעד, זיקה אותנו לעילה של המקום, יש למקום עילה. אתה נכנס, השתבח שמו. שלא ניתנת להסברה. השתבח הבורא. כן, שין מם זין. אנחנו ביארנו רבותיי שבורא עולם ברא כל אחד למקצוע שהוא אוהב ונתן לו את התכונות בגופו, במחשבתו ובכל הדברים, נתן לו כדי לקיים את תפקידו פה בעולם. יובל בלי עין הרע קיבל גוף של קב"ט, אין מה לעשות. חביבי, בורא עולם נתן לו את כל הכישורים, נתן לו את כל העניינים, מה? להיות קב"ט. זאת אומרת, אחד אחר נתן לו את כל הכישורים להיות מהנדס, השני נתן לו את כל הכישורים להיות שף, אחד כן נתן לו את כל הכישורים, כן, אחד נתן לו את כל הכישורים, בדיוק. אתה יודע למה? מציל חיים, כל המציל נפש אחת מישראל. עכשיו אני נותן הצעה ל-700 איש, מספיק שאחד מה-700 לקח משהו. אתה גם דרך אגב יכלת לעבוד בחג, אתה יודע, צורכי רבים. בחג, יכלת לעבוד בחג. לא יודע את זה, שלא ידעו את זה, אתה אומר. אל תגלה להם. זה בצנזורה. אל תיתן להם את העניין הזה, כן, אל תגיד את זה. אל תראה למפקדים, זה מצולם, אל תראה למפקדים, תגיד להם. הרס"ר אני מבקש. זה הרב הזה, הוא לא להלכה הרב הזה. הרב הזה לא להלכה, זה לא להלכה, הוא אמר את זה למילתא דבדיחותא. טוב, רבותיי, אז אנחנו ביארנו שכל אדם מחויב לעסוק דווקא דווקא בהשתדלות בפרנסה שהוא נמשך אליה. כי הוא סך הכל מה הוא עושה? הוא עושה סך הכל השתדלות בפרנסה. וכיוון שהאדם עושה סך הכל רק השתדלות בפרנסה, אז זה לא משנה במה הוא יעבוד, את הכסף שלו יקבל, כי הוא יוצא ידי חובת הכללה. זה מה שתמיד רבותינו אומרים, שבן אדם שעובד שעות נוספות וקורע את עצמו מבוקר עד לילה, ולא דואג למשפחה, ולא דואג לעצמו, ולא דואג לדברים האלה, הוא בעצם מה הוא עושה? הוא מהדר בכללה. למה? כי בורא עולם עשה כללה, בזיעת אפיך תאכל לחם. אז אני, בזיעה הזאת, שאני משתדל בפרנסה, זה ההשתדלות, יצאתי ידי חובת הכללה. אף פעם לא ראינו אחד מהדר בכללה. לא, עוד קצת בכללה. יצאת ידי חובת ההשתדלות שלך, נגמר הסיפור. וכל אחד במה יעשה? בדבר שנותן לו טוב, נותן לו הרגשה טובה, מרים אותו, מחיה אותו, בורא עולם ישלח לו את כל הכסף שמגיע לו, מהעבודה הזאת. הנה תראו את רבי מרדכי, אתמול עזב עבודה. שאלתי אותו למה עזבת? הוא אומר, תשמע די, אתה מרגיש מת. לא יכול, נכון או לא רבי מרדכי? לא יכול, די. למה? זה לא משנה כמה כסף ייתנו לך, היה לו אוטו עם דלקן, היה לו משכורת, היה לו עניינים. אדוני,
זה לא עובד, הגוף שלי לא בנוי לדבר הזה, הגוף שלי רוצה משהו אחר. וכיוון שבן אדם נמצא במקום כזה שהגוף שלו רוצה משהו אחר, בעזרת השם, שהגוף רוצה משהו אחר, הוא צריך להקשיב לגוף שלו. למה? כי בורא עולם ברא אותך בטבעים וברצונות ובחשקים למקצוע שאתה צריך להשתדל בו בפרנסה. ואם אני הולך רק בשביל הכסף, ורק בשביל הקריירה, ורק בשביל הדברים, ואני עושה דברים שאני לא אוהב לעשות אותם, אני מתעלל בעצמי. בסדר? מפרק את הנפש. מפרק את הבן אדם, כן. מפרק את המשפחה, את הכל, בדיוק. בדיוק, בשביל הנשמה, יפה מאוד. זה מה שקרה לי דרך אגב במשטרה אחרי 15 שנה. הרגשתי שהנפש מתפרקת, שאני רק בשביל הכסף בה כבר. בדיוק. אמרתי זו, נגמר הסרט, אני לא רוצה את זה יותר. זהו, יפה, אתם רואים ככה הגוף. עכשיו, שימו לב מה הוא אומר לנו עכשיו פה מהשיעור הזה, כל אחד יצא בעזרת השם, כשהוא הולך לעבודה, יצא לך שכל דקה ודקה שאתה בעבודה, אתה מקיים מצוות השם. יש הרבה אנשים הולכים לעבודה, הם בזבזו 8-9 שעות מהחיים, 10 שעות מהחיים. יהודי, אמיתי, אין לו שנייה מבוזבזת בחיים. כל החיים שלו זה תורה ומצוות. כל החיים שלו, מבוקר עד לילה. אפילו אם הוא עובד לא משנה במה, עובד בזבל, לא משנה איפה, החיים שלו זה תורה ומצוות, מבוקר עד לילה. שימו לב מה אומר בעל חובות הלבבות. וכאשר מחשבותיו וגופו עסוקים באחד מאמצעי הפרנסה, או בהשתדלות להשיג אמצעי זה, תהיה כוונתו לקיים מצוות הבורא שציווה לאדם לעסוק באמצעים גשמיים לשם עיבוד האדמה, חרישתה וזריעתה, כמו שכתוב ויקח השם אלוקים את האדם ויניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה, ושציווה להשתמש בשאר בעלי החיים לצרכיו ותזונתו ולבניית מדינות והכנת מזון, ושציווה לשאת אישה כדי להוליד בנים, וכשהוא מכוון בדברים אלה לשם שמיים הוא יקבל שכר על זה. שים לב, אתה הולך לעבודה, יוצא לעבוד, ואתה לא בזבזת את הזמן. כל דקה וכל שנייה אתה תגיע אחרי 120, יגידו לך כמה זמן עבדת? 8 שעות. טוב, 8 שעות כאילו עזרת לזקנות להרים סלים, 8 שעות כאילו ישבת ועסקת בתורה, 8 שעות כאילו נתת צדקה, 8 שעות האלה כל דקה ודקה שמה היה לך בזה מצווה. למה? אתה יצאת לפני שהלכת לעבודה ואמרת ריבונו של עולם, הרי אתה יכול לתת לי את הכסף לפני, בן אדם יכול להגיד את זה אפילו פעם בשנה, יכלת לתת לי את הכסף בלי העבודה. למה אתה מכריח אותי לצאת לעבוד? כי זה רצונך. ולכן אני עושה עכשיו לשם ייחוד קודשה ברכוש שינתה, לקיים רצון השם, לצאת לעבוד. אני מקיים את רצון השם, ללכת להביא טרף לביתי. אני הולך לקיים רצון השם, ללכת ולזון ולפרנס את אשתי והילדים. כי בורא העולם ציווה אותך לעשות את זה, ואם הוא הכריח אותך, הביא אותך למצב שכדי להתפרנס אתה צריך ללכת לעבודה, סימן שזה רצונו ממך. ולכן אם זה רצונו ממני, אני מקיים את רצונו. השם יתברך, תודה רבה שאתה נותן לי את ההשתדלות. הרצון שלו ממך שתצא לעבוד, שתשתדל בפרנסה. ולכן כל דקה ודקה שאתה בעבודה, אתה שומע רבי לידן, כל דקה שאתה עושה לבן אדם מסוג'ית, כן? כל אצבע שזזה מצווה, מצווה, עוד מצווה, עוד מצווה, עוד מצווה. זה יותר לקרוא בתורה וזה, למה? שהוא יורד ומשחרר לך את היד, הרי הוא לוחץ. כן, עושה לך מסאז' תוך כדי, עושה לך תוך כדי שתחרר היד. זה כמו מוסכניק, אתה מגיע למוסכניק, איך שאתה מגיע אליו עם תקלה, אתה מכיר את זה? אתה מכיר את זה? יש לך תקלה באוטו, אתה מגיע למוסכניק היא נעלמת. זה פחות או יותר, יש לך נתפס מה שתן לו יד, זה ייעלם. בגלל זה הגמרא אמרה שכל היכול לפרנס את בני ביתו ומחזר לפתחים הוא נקרא אכזרי. בגלל זה הגמרא אמרה שכל היכול לפרנס את בני ביתו ובמקום זה מחזר לפתחים נקרא אכזרי. נקרא אכזרי, על הבריות, כן. הסיבה מה זה לא הסיבה, הסיבה היא זה שכביכול אסור לאדם להטיל את עצמו על הציבור, אם הוא יכול להסתדר בכוחות עצמו. ולא לענות את המשפחה שלך. בדיוק, אסור לו לעשות את הדבר הזה. הוא התחתן, הוא קבע בכתובה שהוא יזון ויפרנס ויחלקל, אז הוא דואג, הוא הולך לעבוד, הוא רוצה שהבנים שלו יהיו יראי שמיים, שהילדים שלו יקבלו ערכים, הוא רוצה שהם יחיו בבית טוב, בהרגשה טובה, יקבלו מהאבא והאימא, אבל כשאבא והאימא כל היום עסוקים רק איך אומרים, לקבץ נדבות או לעקוץ את ביטוח לאומי, אז אותו דבר המצב בבית הוא אותו דבר. שימו לב
לב עכשיו, שימו לב, תנו לסיים את הקובייה. מהחתן של הבת שלו, שהוא לא עובד, שהוא לא מכניס כסף הביתה. איך? מותר לו בבית דין רבני לתבוע את החתן של הבת שלו, שהוא לא מכניס כסף בביתה? הוא צריך לקחת אותו לרב, הוא צריך לקחת אותו לרב שיאזן, לראות מה ההשקפה, איפה מונח הבן אדם, מה היכולות שלו, הכל בסופו של דבר תלוי כמה אתה יכול להסתדר. שימו לב, ברגע שבן אדם יכול להסתדר בפרנסה, אם הוא אדם חכם, הוא עוזב את העבודה. אם הוא אדם חכם, הוא הולך ללמוד תורה. זה אדם חכם. אבל כל עוד שבורא עולם לא מראה לו את זה, מראה לו, תשמע, אין האופציה, אין, רביבי, אתה פה, זה השטנט שלך, אז אין מה לעשות. אז אני פה. אז כל בן אדם לפום דרגה דילה. יום אחד תפס אותי, נסעתי עם איזה נהג מונית, כל הדרך, לא יודע מה, איזה כתבה הוא ראה, אתם הדתיים, הוא אומר לי, ואתם הדתיים, צאו לעבוד, צאו לעבוד. אמרתי לו, לא רוצה לעבוד, יש לי כסף, מה, תכריח אותי לעבוד? אמרתי לו, אין לי כסף לעבוד, אבל יש כסף, מה אתה רוצה? תגיד לי, מה, אני עבד? אם יש כסף, לא עובדים, אין כסף, עובדים. זהו, בלי... כן, מה? מה שבאתי לך פעם אחת בשאלה, יד חמוצים את השיר. כן. ביררנו את הדבר הזה שכל רגע ורגע, זה מה שמחזק. לא החריצות אמת, השתדלות אמת, החריצות שקר. מה שדיברנו אז, שהיום כיום, שאז הבאת לי מצב כזה שהגענו למצב שאמרת לי שכל רגע ורגע שהבן אדם עובד בעצם, בורא עולם מברך לו את הידיים. כל רגע ורגע שהוא עובד. כן, כי זה עכשיו ההשתדלות שלו. אביאל, אתה תעדכן אותנו מתי אפשר ליטול ידיים, כן? תעדכן אותנו. הבשרים מוכנים? שלא יהיה כל אחד, הכל מוכן? יאללה, אז בואו נסיים את הקובייה רבותיי, ואנחנו ניטול ידיים. שימו לב, בין אם הוציא שאיפתו לפועל, בין אם לא יוציא שאיפתו לפועל, כמו שכתוב, יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. בא בן אדם, עשה את ההשתדלות שלו פה, פרנסה לא הלך, לא היה פרנסה טובה אותו חודש. היה לו הרבה הוצאות, היה לו הרבה דברים, הוא אומר מה זה, תראה, עבדתי לחינם. עשה, עבד, בסופו של דבר הפסיד את הכסף. עבד, לא מכר את מה שעשה. לא משנה, כל אחד והמשהו זה. אומר לך בעל חובות הלבבות, אתה לא מבין שזה לא משנה? אתה קיימת מצוות השם, בורא עולם רצה שאתה תעמול 7 שעות, 8 שעות כל יום החודש. אתה לא אחראי לתוצאות. זה לא אומר שאם הצלחת להביא כסף לבית, אז קיימת את המצווה לזון ולפרנס את המשפחה. אבל אם לא הבאת כסף לבית, לא קיימת את המצווה לזון ולפרנס את המשפחה. זה לא קשור, אתה תמיד קיימת את המצווה. כי אתה עשית את המצווה, אתה לא אחראי על התוצאות. אתה אחראי על ההשתדלות, אתה עשית את ההשתדלות מצדך. אומר, כמו שכתוב, יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. ואמרו רבותינו, וכל מעשיך היו לשם שמיים, וביטחונו באלוהים יישאר שלם, ולא ייפגם במאומה בזה שהוא משתדל להשיג אמצעים שיתפרנס על ידם. אם הוא מכוון בליבו ובמצפונו, לעשות זאת לשם שמיים. זאת אומרת, אומר לך, תדע לך, שברגע שאתה הולך לעבוד ולהביא פרנסה לבית, זה לא פוגע מאומה בביטחון שלך בקדוש ברוך הוא. ויותר מזה אומר לך הרב, שבן אדם שיוצא לעבוד, הוא האדם שיותר בטוח מאלוקים, מאשר זה שמקבץ נדבות וחי על אחרים. אתם יודעים למה? למה? כי זה שהלך ותמיד השיג כסף בחינם, אז הוא כביכול, הוא מבין שהוא לא עשה כלום, הוא מבין שהוא לא עשה כלום, אלא אלוקים שלח לו. אבל בן אדם שעבד והזיע ונתחן, והוא ראה אחרי שהוא נתחן, בלי עין הרע הגיעו החבילות, בוא תגיד עכשיו שזה לא אתה עשית אלא אלוקים הביא לך. ואם אדם כזה בכל זאת אחרי החבילות שהוא עשה, הוא בא ומה אומר? זה לא אני הבאתי, זה בורא עולם הביא. הוא אדם הרבה יותר מאמין בדרגה גבוהה מאשר אותו אחד שאוכל חינם. למה? כי אותו אחד שאוכל חינם קל לו להאמין באלוקים, הוא לא עשה כלום, קיבל כסף, בטח אבא תודה. אבל בוא נראה אותך נתחן על הכסף ועושה את ההשתדלויות והולך וחוזר וזה, הגיע סוף חודש ובטוח שזה אתה, והגיע סוף חודש, הגיע סוף חודש משכורת ואתה אומר זה לא אני עשיתי, זה בורא עולם עשה. זה בן אדם מאמין, זה בן אדם בדרגה הרבה יותר גבוהה מאשר הבן אדם השני. לכן מה אומרת התורה? יפה יגיעת תלמוד עם יגיעת דרך ארץ, שיגיעת שניהם משכחת עוון. שבן אדם יש לו גם תורה וגם עבודה, זאת אומרת הוא עובד, עכשיו כל אחד לפי הזה שלו, יש אחד לומד נגיד 8 שעות ביום, עושה 2 השתדלות. יש אחד עובד 4 שעות ו4 שעות לומד. כל אחד וההשתדלות שלו. אבל בסופו של דבר, שיש לך את שניהם,
אומרים לך, יש לך הגנה מיצר הרע, ואתה בן אדם בדרגה גבוהה, כי אתה בעצם, היצר הרע שלך אומר לך, ראית, עבדת החודש, ראית? ולך עכשיו תאמין, לא, זה לא אני, זה בורא עולם. ובן אדם שהצליח להגיע לדרגה הזאת, הוא עקף המון אנשים. למה? כי הרבה אנשים, בסופו של דבר, שהם אומרים, הלו, אני עבדתי, הלו, כוחי ועוצם ידי. וכשהוא מבטל את האישות שלו לבורא עולם, הוא אומר, בורא עולם, אני יודע שגם אם הייתי עובד כל החודש, יכלת לתת לי הוצאה מכאן והוצאה מכאן והוצאה מכאן, ושקל לא היה נשאר לי ביד. ואתה דאגת לי שהחודש אני אקבל, ויהיה אוכל ושתייה וככה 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 בבית, אתה בדרגה גבוהה. הרבה אנשים לא יכולים להגיע לדרגה שלך. אנשים שאין להם את ההשתדלות בפרנסה, לא ידעו להגיע לדרגה שלך. לכן תמיד חשוב שיהיה לאדם, אפילו איזה שעה ביום, חצי שעה ביום, לא משנה מה, איזו השתדלות שהוא עושה בפרנסה. למה? כשאתה משתדל בפרנסה, בעצם ואתה אחר כך מבטל את ההשתדלות הזאת, ואתה אומר, זה לא אני, זה הקדוש ברוך הוא נתן לי, אתה הרמת את עצמך לדרגות גבוהות. חזקים וברוכים. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפי קרב להם